עושה ככה, פינג. לא. עושה ככה, שטויות. אוי ואבוי. Schela, banavit. Uite, venani un patarabit same, David Samle, מה ambit עושה same. פינגו? איך היה בגן, בבי? כיף. איך היה בהסעה? איך היה בהסעה? מה אבי אמר לך? החבר שלך, אבי? כן. שיחקתם? לא, אבי הלך. הלך איפה, בבי? אבי הלך עם אבא. עם אבא שלו? כן. יופי. Dedico il cicciottle. C'è mi si charoli. Dedico il gulebi. לקחתי את המסוק, המסוק שמה. אבל המסוק טס בשמיים. טס בשמיים, נכון? בסדר. דגי כפרו שינה, דגי כפרו. דגי צעמנו, דגי ננו. השני. סבתא, כן, בבי. אני לוקחת את הרסן. את רעשן? כן. כן, בטח. בטח. יאללה, בוא קום, אני אצלם אותך בתמונות.